תעשה לי... תעשה לי עם המסגרת. תעשה לי אפשרות לדיבור. אני אציג כמה... כמה... כמה שקופיות, ואז אני אדבר איתכם. אוקיי, קודם, עכשיו התחלתי את ההקלטה, אז בוא נציג אותך קודם, דוקטור ניסים פרץ. אתה הולך לספר לנו על אקזוזומי בתור מומחה בתחום, עבדת עם פרופסור דני אופן במחקר, איך נקרא המחקר? טיפול באמצעות אקזוזומים, לפרופסור דני פסיכיאטריות ונוירולוגיות. יופי. בסדר, אז אני אתכם. אני אספר קצת על פרויקט הדוקטורט שלי ומשם איך התקדמתי לדברים שנמצא היום. עשיתי פרויקט במעבדה של פרופסור דני אופן שהתעסק בעכברים שהם מודל של בעלי חיים לאוטיזם. העכברים האלה הם נקראים TBR, ו-TBR זה בעצם עכברים שעברו, הם לא עברו להפרעה כדי להגיע למצב שההתנהגויות שלהם הן התנהגויות אוטיסטיות. כלומר, כל פעם לקחו את העכברים הכי פחות תקשורתיים והכי פחות חברותיים, ואלה עם התנהגויות החוזרותיות, עד שיצרו זן מסוים של עכברים שהוא מדמה התנהגויות אוטיסטיות. ומה שעשו במעבדה של דני לפני שהגעתי, לקחו תאי גזע מבני אדם, תאי גזע מזנצומליים, מבני החייתם, והשתילו אותם לתוך המוח של העכברים בהזרקה, מה שנקרא סטריטטית, שזה הזרקה יצירה לתוך המוח, לתוך החדרים של המוח. עכשיו אני גם צריך להכניס את זה, את הרגע, את הסיפורטיות. לא היה ברור המשפט האחרון שלך? אני רואה שאני צריך להתאר על הנורות להיכנס את הסיפורטיות. טוב, בסדר, נראה לי. אז בפרויקט הזה, בעצם הראו במעבדה את פרופסור דני אופן, שהעברים האוטיסטים שקיבלו תאי גזע למוח, תאי גזע מזנצומליים, השתפרו בהתנהגות. וזה היה הפרויקט הראשון למיטב ידיעתנו בעולם, שהראה את הקשר, הוא התפרסם ממש ב-2014 לדעתי, הראה את הקשר בין טיפול בתאי גזע במוח של עכברים להשתפרות בסימפטומים האוטיסטיים, בכל הסימפטומים האוטיסטיים שהעכברים האלה מבטאים. ואני הגעתי לפרויקט, שאלתי את השאלה כמה זמן האפקט הזה נוסיף. והחלטתי לבחון את זה עד חצי שנה, כמה שחצי שנה כבר עכברים מזדקנים, וזה לא אותו עכבר בכלל, וכבר יש תסמינים של זקנה. אז בדקתי את זה למעשה לאורך כל החיים. ניסים, אתה נורא מקוטע, תדבר אולי לאט יותר ותחזור על מה שהתחלת להגיד במצגת הזאת. אז אני אומר שאני בדקתי את התסמינים, את הסיפור בתסמינים, עד חצי שנה, אחרי שהעכברים קיבלו טיפול. זה היה תחילת פרויקט הדוקטורט שלי. ומה שאני ראיתי, זה שהעכברים שקיבלו טיפול אחד, חד פעמי, של תאי גזע מזנצומליים, בכמות גדולה, ישירות למוח, השתפרו גם חצי שנה אחרי, זאת אומרת, הסיפור היה יציב גם חצי שנה אחרי הטיפול. וזה היה בכל הפרמטרים שאנחנו מבינים. השאלה שהייתה היא שאלה מאוד מוזרה. לעכברים ניתנה כמות מאוד גדולה של תאי גזע, 50,000 תאים לכל סדר של המוח, לכל אחד מהחדרים במוח, אבל כאשר עשינו בדיקות היסטולוגיות, חתכנו את המוח של העכבר, לחפש איפה התאים נמצאים ומה הגורל שלהם, אם הם עדיין חיים, אם הם עדיין מתפקדים, גילינו כמות מאוד מאוד קטנה ברמה של אחדות בודדות של תאים שהצליחו לשרוד. חצי שנה אחרי. וזה גם מאוד הגיוני, זה לא הסביבה שלהם, זה לא, אין להם קפסיטי כזה גבוה של חיים, וזה היה מאוד הגיוני. אבל זה לא היה הגיוני עם התוצאה שראינו לפני זה, שהאפקט ההתנהגותי ממשיך לחצי שנה. ואז בעצם הגענו לתיאוריה
כן, ואתה ידועה בזמן הזה, אבל אף אחד לא בדק אותה בהקשר הזה, של האם אקסוזומים שהופרטו 100 תאים המזנקסימליים לתוך המוח, טיווחו את האפקט, ואז כבר לא צריך את התאים עצמם, התאים יכולים למות, אבל האקסוזומים השאירו איזשהו סממן ביולוגי ומולקולרי במוח, שעזר לו להסתפם גם חצי שנה אחרי הטיפול. מה זה אקסוזומים? בטבע האקסוזומים זה תיצור בין תאים. ויש כל מיני סוגים של אקסוזומים. כל אקסוזום הוא תלוי בסוג התא שממנו הוא יוצא. מבחינת הגודל שלו, מבחינת ההרכב שלו, הביוכימי, המספר וסוג החלבונים וה-RNA, הכל תלוי בסוג התא שממנו האקסוזום יוצא. אם אקסוזום מופרש מתא סרטני, הוא יכיל אונקוגנים שיעודדו את הרקמה שאליה הוא מגיע לפתח מטסטזות. אבל אם האקסוזום הוא מופרש מתא גזע מזנצימלי, שמתאי הגזע המזנצימליים יש איזשהו יכולת טיפולית, אז גם האקסוזום יכיל פקטורים, שזה מולקולות, בעלות יכולת טיפול כזאת או אחרת. וזה בעצם מה שאנחנו בדקנו. אז לקחנו את האקסוזומים, ובמקום להבריק תאים לתוך המוח, נתתי אותם בכמות מאוד מאוד גבוהה בטיפות אף. וזה היה אחד המחקרים הראשונים, לא הראשון, אבל אחד הראשונים שהתפרסמו, שאקסוזומים, זה המחקר שלי, שאקסוזומים יכולים לעבור את מחסומת המוח ולהגיע למוח דרך האף. ובעצם פיתחנו שיטה של על ידי טיפות אף, הקברים מקבלים את הטיפול, הם לא קיבלו טיפול אחד, בגלל שזה לא ניתוח, היה אפשר לתת להם אותו באופן סדרתי ולשלוט על המינונים יותר בהשוואה לתאי גזע. וזה בדיוק מה שעשינו. והגענו למצב שאלה האקסוזומים הקיימים, מאוד קשה להחליט אקסוזומים שיהיו טהורים מבחינת פיוריטי, מה שאנחנו קוראים לו, שיהיו אחידים, שלא יהיו להם חלבונים יהודים, שיהיה להם עוד פקטורים שונים, ונתנו אותם לאימהות, בטיפול לאימהות אוטיסטיות, וכל אחת מהאימהות בעצם בדיוק המליטה, והאימהות האוטיסטיות בדרך כלל לא עושות את הפעולה של ההכנסה של טיפול הגור שלהם, אבל כמו שאתה רואה כאן, האמהות שמפלוסות את הגוף והאמהות שקיבלו לפני זה אקסוזומים. כלומר, זה סיפר להם את ההתנהגות, הם הצליחו להריע את העובר ולשפר את ההתנהגות, ובעצם להכניס אותו בחזרה לתוך הקן כל הזמן. ובצד השני, זאת אימא שלא קיבלה טיפול. שתיהן אוטיסטיות, אחת תוצלה ואחת תוצלה. וזה היה התוצאות של המחקר, הראינו שאקסוזומים בשמות גבוהה לאמהות שבדיוק הם ניסו, יכולות, יכולים לסייע בפיצורת שלהם ובטיפול שלהם על ולדות. וכאן זו דוגמה, כל זה עכברים חרוד, וזאת הפיצורת החברתית שלהם. למעלה זה עכבר מטופל, למעלה זה עכבר לטיפול, ולמטה זה עכבר לטיפול, ורואים את ההבדל. העכבר הלא מטופל עושה הרבה מאוד התנהגות חוזרניות, זה עכברים השפורים, כן, שפורים. והעכבר המטופל, הוא יוצא חברותי ויותר תקצור. וזה ההתנהגויות האלה. מה שהצלחנו להראות הוא זה שהאקסוזומים לבד שיכולים לספר גם את הסימפטום ההתנהגותי של העכברים. אחר כך עשינו לבדוק את זה על תת וסוציאציה של אוטיזם, שנראית שם שלוש, שם שלוש. שם שלוש זה חלבון מאוד חשוב במוח, והוא כתוב לכל התפקוד של המוח מבחינת החיבור בין שני תאי מוח, בין שני נוירונים, שהוא יש לו בעיה וגורם לאוטיזם. את האקסוזומים, ומה שראינו, ראינו שעכברים שקיבלו מנות של אקסוזומים, אלה עכברים שקיבלו, ואפשר לראות את ההבדל בהתנהגות שלהם. כן, הנה עכשיו שומע אותך. היית בקוויץ בשלב של הסד שלוש? סנק שלוש. כן. אז אפשר לראות שגם עכברים של סנק שלוש הגיבו מאוד יפה לפול. ככל שהעכבר נמצא, כמו הווייל טייפ, מה שכתוב כאן ווייל טייפ, יותר קרוב לפלוס של העכבר השני, אז זה אומר שהטיפול הזה עובד. תכף אני אסיים עם המצגת, ואז יהיה יותר קל גם, אתה יודע, החיבור יהיה יותר טוב.
אחר כך אני בדקתי, וזה היה, תגיד, האקסוזומים מגיעים במוח, כאשר הם עוברים את המוח, גיליתי שהאקסוזומים, כמו תאי הגזע, מהמוח הם יכולים להתביית על האזור של הנזק, וכל הסמך הפתולוגית, אם זה אלצהיימר, פרקינסון, אוטיזם, סכיזופרניה, הצבא, הם מגיעים בדיוק לנזק, ונמצאים שם, כך הטיפול שלנו גם ספציפי מבחינת המיקום של המוח. ופיתחתי פיתה עם חלקיקי זהב כדי לעקוב אחריהם, וזה התפרסם באחד העיתונים הטובים והמובילים בעולם. בשלב עשיתי שיתוף פעולה עם הטכניון, אנחנו יחד עם הסכם שלהם, הטענו את האקסוזומים במולקולה מאוד מיוחדת, שנקראת SIRNA, פרוטקטיבייטינג RNA, את האקסוזומים, ונתנו את זה לחולדות שיש להם פגיעות עמוד שדרה. החולדות נכות לחלוטין, והתוצאות היו מדהימות, עמוד השדרה, אתם רואים את זה, כן? עמוד השדרה הצליח להתחבר, רואים, אבל אתה נורא מקוטע. אז אני אדבר לאט, תכף המצגת גם תסתיים, ואז נוכל לדבר לכם לאט. האקסוזומים עודדו את עמוד השדרה להתחבר מחדש, והחולדות הצליחו ללכת, החולדה למטה מטופלת באקסוזומים, זה אקסוזומים מיוחדים, זה לא אקסוזומים מיוחדים בתרופה. התרופה גרמה לחולדות להזיז את הרגליים וללכת אחרי פגיעת המסיבה. על הבסיס הזה נפתחה חברת נורקסון, חברת נורקסון היום מטפלת. אני הייתי סמנכ"ל מחקר ופיתוח שלהם תקופה, ועכשיו אני יש לי תפקיד אחר בחברה, והם חברה שהמטרה שלה זה לטפל בפגיעה מסיבה באמצעות אקסוזומים שטעונים במולקולות RNA. זה המטרה שלה. את המחקר על אוטיזם אני המשכתי לקדם, גם בסמפטס מדיסן, באותה חברה שדיברנו עליה לפניכם, ואחרי כמה חודשים, יותר משנה אפילו, פתחתי ביחד עם שותף את חברת איתי אנד ביום, שזאת החברה שהיום אני מנכ"ל שלה, ואנחנו לא מתעסקים באקסוזומים, אנחנו היום עושים טיפולים שהם מותאמים אישית לטיפול בספקטרום האוטיסטי. זה פחות או יותר הרקע לדברים שלנו. מה הרעיון של איתי אנד ביונד? איתי אנד ביונד זאת חברה שאנחנו מפתחים בעצם פלטפורמה לפיתוח תרופות. ויש תחום כזה שנקרא אורגנואידים, שזה בעצם שיודעים לגדל ממש רקמת מוח תלת מימדי של אדם שממנו לקחנו ביופסיה, ואפשר לבדוק על הרקמת מוח האלה תרופות. אנחנו גם מפתחים את התרופות וגם בודקים אותם על רקמת המוח הזאת. התרופות לא קשורות לאקסוזומים, זה תרופות מבוססות RNA ו-small molecule, שאנחנו מתמקדים אותם במיוחד. זה תרופות שיהיו בלקיחה אוראלית או הזרקה? אנחנו עוד לא יודעים, זה כרגע בשלב, זה לפני פורמולציה, זאת אומרת שאנחנו מפתחים את החומר בחיים. אז בעצם המבנה של הנוירון של אוטיסט בתוך האורגנואיד הזה נותן לכם מידע על איך תרופה יכולה להשפיע על המוח. לא רק המבנה, כן, לא רק המבנה, יש הרבה פרמטרים. אוקיי, שוש, אני שמתי אותך על השטק בגלל הרעש ברקע, אבל אם את רוצה לשאול שאלה אז את יכולה להוריד את עצמך מהשטק. אוקיי. עכשיו, כשאני חושב על, כשאני קראתי מאמרים על אקסוזומים ותאי גזע, יש דעות חלוקות. יש אנשים שאומרים שתאי גזע צריכים להיות מושתלים חיים כדי לשחרר אקסוזומים ספציפיים לפגיעה הקיימת. הם צריכים להיות בתוך הגוף כדי לגלות מה הם צריכים לשחרר, ויש כאלה שם שאפשר להפריד אותם, ואין לזה שום משמעות, ופשוט מזריקים אקסוזומים וזהו. אני הייתי בגישה השנייה, כלומר, אנחנו בודדנו את האקסוזומים, והשתמשנו ב... הטיפול בתאי גזע הוא כבר קיים הרבה שנים, כלומר, אם תאי הגזע באמת היו לומדים
הסימולציה הזאת, להתאים את האקסוזומים שלהם במה שקיים בגוף, אז היינו רואים את זה בלי קשר. כלומר, הטיפול בתאי גזע היה עוזר, זאת אומרת, היית רואה את זה בכל מקום. והאמת היא שזה לא כל כך עבד. מסתירים תאי גזע, יש טיפולים מסוימים, חלקם כנראה מטובחים על ידי האקסוזומים, חלקם לא, אבל האפקט הוא יחסית, הוא בסדר, הוא לא גדול. אנחנו רצינו לבדוק האם החומר הפעיל הוא אקסוזומים, ולהגביר אותם וגם לעשות להם מניפולציות ספציפיות שאנחנו בוחרים, לא משהו ביולוגי שאנחנו לא מבינים מהו, כדי להגביר את האפקט. זה היה הגיצה שלנו. הגיצה הזאת עוד לא הגיעה לקליניקה, הגיצה את אחד אותו, מאשר טיפול בתאי גזע. לא הגיעה לקליניקה בצורה, אתה יודע, של ניסוי קליני באמת פליגי, אבל זה גם הגיצה שעוד לא מצטה את עצמה. כי לתוך האקסוזום אתה יכול להתאים המון מולקולות, המון דברים, לעשות המון שינויים לאקסוזום, ולהתאים אותו לאוטיזם באופן כללי, לאו דווקא לילד המטופל, ולא רק לאוטיזם, כי אנחנו, אני אתן לך דוגמה, בנורקסון, החברה השנייה שאנחנו מתעסקים באקסוזומים, האקסוזומים עצמם ולא תאי הגזע גרמו לחולדות ללכת. הטענו מולקולה חיצונית לחלוטין, שהגוף בכלל לא מכיר אותה, סורט אקטיבייטינג RNA, לפיטן, ואז פתאום זה עבד, כי זה בדיוק דיבר עם המנגנון המולקולרי שאני אמרתי את זה כל הכל דבר, זה באופן טבעי זה לא קורה. אז אין משמעות לתאי גזע שמשתילים, לא יודע, דרך הווריד, דרך עמוד השדרה, לא, אני לא אומר שאין משמעות, אני אומר שבטיפול באקסוזומים אנחנו רוצים לקחת את האקסוזומים ככלי טיפולי או ככלי טיפול דליברי של מסע, ולשנות אותם בצורה שאנחנו פולטים עליהם. ואנחנו מאמינים שזה יהיה הטיפולים של העתיד, כי אנחנו נבין איך זה עובד. אתה לוקח תאי גזע, נשם אותם בתוך הגוף והם עושים משהו, הם משתנים, הם מתים בדרך כלל, אגב, הם מתים די מהר בגוף, אתה לא יכול לפלוט על האפקט, ובגלל זה האפקטים שרואים על הילדים עצמם, הם מאוד וריאביליים, לחלק עוזר, זה חלק לא עוזר בכלל, ולא מבינים למה. אבל כשאתה מוציא את האקסוזומים, אתה סופר אותם, בודק אותם, משנה אותם, מתאים אותם בתרופות שיכולות להיות רלוונטיות לפתולוגיה, אבל לא בצורה שתא הגזע יכיר את זה, אלא בצורה שאנחנו כבני אדם מבינים, אז זה יכול להיות פתרון יותר טוב, אבל זה עדיין עוד לא קורה. אנחנו מבינים אוטיזם מספיק טוב בשביל לדעת איזה מניפולציה צריך לעשות על האקסוזומים? זו שאלה טובה, אנחנו אף פעם לא מבינים משהו עד הסוף. זאת אומרת, גם כאב ראש אנחנו לא מבינים. אבל בסוף אקמול זה עוזר, וגם סרטן לא מבינים, ויש כל מיני תרופות. ההבנה זה דבר מאוד מאוד מורכב. לפעמים אתה לא מבין תופעה, ובכל זאת אתה מושא רכיב שאתה יכול, או איזשהו מסלול מולקולרי שאתה יכול לשחק איתו וזה עובד. ולפעמים זה עובד קצת, ולפעמים זה עובד הרבה, ולפעמים זה לא עובד בכלל, אתה מבין? אבל זה הדרך לחקור את זה, ככה המדע מתקדם. כלומר, אנחנו היום מבינים מספיק על אוטיזם, אבל לא מבינים יותר מדי. כלומר, זה מקום שבו יש המון מקום למחקר, אבל יש גם אחיזה בדברים שאנחנו כבר יודעים אותם, לנסות לשנות אותם. חייבים? אוקיי, אז אנחנו כדי להגיע לטיפול של אקסוזומים, יש מרפאות שעושים תאי גזע ביחד עם אקסוזומים, וסביר להניח שזה לא כמו שאתה מספר שעושים מניפולציות ספציפיות על האקסוזומים, אלא פשוט נותנים לך איזשהו תוצר לוואי שיוצא להם אז... נכון, אז פה באמת ההבנה יותר מוגבלת. אבל זה מה שעושים היום, יש גם עניין רגולטורי. אתה לא יכול להכניס כל דבר לתוך אקסוזום, כי יש דברים שצריכים להיות שהם לא טוקסים, שהם לא פרטיים, שהם לא מסוכנים. אז עדיף לקחת אקסוזום מהם. דבר לאט. שמעתי? כן, מקוטע, אבל דבר לאט, אמרת, פספסתי את מה שאמרת. אמרתי שהגישה של לבוא להתאים את האקסוזומים, היא גישה יותר שיש עליה רגולציה. זאת אומרת, ה-FDA מתערב בדברים האלה, בכל מיני גופים, לעומת הגישה של לקחת אקסוזום טבעי ולתת אותו לגוף, יש על זה פחות רגולציה. אז הרבה פעמים מתחילים מזה. אוקיי, ואם אנחנו רוצים לקדם את התחום פה בארץ כדי לקבל טיפול מדויק יותר לילדים עם אוטיזם, זה יכול אגב לעבוד לכל, למגוון של תסמונות
נוירולוגיות, או, או שזה מוגבל למי זה עוזר? זה יכול להיות למגוון, אבל קודם כל פלוס מידע מקדים, כלומר, לפחות איזשהו ניסוי בבעלי חיים, לפחות איזשהו, אתה יודע, מעבדה שתיקח את המחקר. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, אני רוצה לקפל באסטוזומים בשבה, אם אף אחד לא בדק את זה, ולתת את זה לאנשים. אם אף אחד מעולם לא בדק את זה, אם זה לא מוצא, תמיד זה מתחיל במחקר. מתחיל במחקר ממציץ בזה. כדי לקדם את זה, צריך באמת לדעתי לפנות בכל מיני, בעיקר גורמים מממנים, וגורמים רגולטוריים, כמו משרד הבריאות. וזה הדרך. כלומר, אי אפשר לצפות שדברים יתקדמו על ידי זה שאתה עושה כל מיני צעדים שהם לא רלוונטיים. בסוף תחום פיתוח התרופות הוא מאוד מאוד ספציפי. יש דרכים לקדם תרופה, וזה דרכים מאוד מאוד ברורות. צריך כסף וצריך רגולציה. זה הדברים. אתה יודע, לסטמסל מדיסן יש אישורים, הם רק... לא, אין להם. אין להם, הם בשלבת ניסוי. לא זה ולא זה? אבל שם בדיוק יש העניין של המימון. תמיד זה הולך ביחד. כשיש כסף, אז מגישים בקשות. כשאין כסף, אז לא מסתירים את התהליך. אז האמת המרה היא, שמגבילים את התרופות יעזרו לאנשים. צריך כסף, ככה, זאת המצווה. כאילו, צריך להתבשר את זה, אבל העולם הוא לא פילנטרופי. זה פיתוח של משהו כמו אקסוזומים, או תאי גזע, הוא מאוד יקר. לגדל את התאים זה יקר, להפיץ אקסוזומים זה יקר, לגייס מבדקים, להוציא את כל אקסוזומים, זה מגיע למיליוני דולרים. והדרך האמיתית לקדם את זה, זה להעלות את המודעות, אצל מי שצריך להעלות את המודעות. אז זאת האמת. ביתה ינד ביונד למשל, אז מי שתומך בחברה הזו, התיקה של שמוליק, הוא יזם הייטק, מאוד מצליח, ויש לו בין הלפקים. אז אנחנו ביחד מקימים את החברה, אבל אנחנו גם מגייסים, וקשה לגייס לתחום הזה, ואנחנו... אוקיי. רציתי לשאול לגבי... כן, אלכס, קדימה. תודה. במרפאות שרוצות את הטיפול לתאי גזע, אלכס, נתקעת. שאיפה? לא, אני לא שומע. אתה שומע אותי עכשיו? תנסה שוב, כן. רגע, אני אולי אוריד את הוידאו. אתם שומעים אותי עכשיו? כן. אולי עדיף שאנשים יכתבו את זה בשביל. אתה נסה להגיד, אם לא תצליח, אז תסתוב בצד. בסדר גמור, תודה. כאילו, אני הבנתי נכון שבמרפאות שעושים טיפולי בתאי גזע, נותנים את הטיפול אקסוזומי בשאיפה. זה נכון? כן, אז אני התחלתי בהתחלה, כלומר, אני פרסמתי מאמרים כבר ב... נכון. השאלה שלי, שאיפה נתפס לי כמשהו שהוא לא ממוקד ולא יעיל, ובטח הרבה חומר הולך לאיבוד. אני מנצל, אני פשוט פספסתי את הדקות הראשונות של הפגישה. כן, אבל גם הזרקה, זה אותו דבר. בסוף זה מגיע למחזור הדם, גם דרך הריאות וגם דרך הדם. אז זה עושה פחות או יותר את אותם מסלולים. בשאיפה קצת יותר מגיע לריאות, אבל אם אין בריאות איזה דלקת או משהו, אז גם שם זה עובר למחזור הדם. כי מצייר לי כמו שאני עושה לילד אינהלציה, והרבה חומר פשוט לא נכנס לגוף, כי הוא פוף יוצא החוצה, לא נשאף פנימה. לא, לא, אבל זה לא באינהלציה, עושים את זה בהדלפה ממש מתוך האפיטל. זאת אומרת, בהקשר הזה זה קצת אחר, זה לא מתמלך באוויר. אוקיי, הבנתי, תודה רבה. שאלה נוספת, יש מרפאות שמאפשרים לאנשים לרכוש מבחנות עם אקסוזומים קפואים ולקחת איתם הביתה. מה אתה חושב על החיות של אקסוזומים שעוברים את ה... לא שמעתי על זה אפילו. לא שמעתי על זה אפילו. האמת פעם ראשונה אני שומע על זה כבר את זה, אני אשמח אם תתני לי את המספר שלהם אני אדבר איתם. אני יכול לתת לך. כן, כן, אני לא מכיר את זה. אני בתחום, אני יודע שזה מאוד מפוקח, צריך גם נורא להיזהר משרלטנות, זה מאוד מפוקח, מאוד,
אנחנו, אני בתחום הרבה זמן, ואנחנו בשביל, בכלל, לתת לאנשים ולראים את הרגולציה, הגשנו הלסינקי, לקחת תתן מילדים על הספקטרום, לקחת מהם תתן. במשך שנה וחצי עשו לנו את המוות, מה אתם עושים עם התתן הזה, מה הולך להיות, מה הציבור שם, אתם עושים אותו. התתק תוזום עם האנשים בלי יור רפואי לפני זה, זה נקרא לי מאוד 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 מוזר. הייתי נזהר מדבר. תודה. זה גם אני רציתי לשאול בדיוק על זה. פשוט מה שקורה זה שהמרפאה שאנחנו, המרפאה שאנחנו היינו בה בבלגרד, אנחנו שולחים לשם גם בעיקר לשם אנשים. זה משהו חדש יחסית שהם נותנים לך חודש בקבוקים, כביכול לחודש לשימוש ביתי של האקזוזומים אחרי שאתה עושה טיפול אצלהם. אז אם זה שורד את הטיסה בכלל, בצידנית שהם שולחים לך, זה נתון בסימן שאלה. אם אתה יודע... יש לך אקזוזומים כאלה? אני לא הייתי בתקופה שהם מכרו את זה, זה היה ממש חודש, חודשיים אחרי שאנחנו כבר היינו שם, פעם אחרונה. למישהו מתאמץ, אני יכול אולי לבדוק את זה. יכול להיות, אני יכול לשאול את מי שחזר משם לפני שבועיים. בדרך כלל אקטוזומים יש להם מתאמץ, בארבע מעלות הם יכולים לתמוך שם. אוקיי. גם בהקפאה. אוקיי. כאילו, זה תיאורטית זה אפשרי. זה לא מה שהיה מדיד אותי. מה המקור של התאים האלה? הם מפיקים תאים מזנחימליים משיליה וחבל טבור לאוטיזם. יש להם גם מקורות אחרים לבוגרים, ממח עצם, שומן הם גם מכינים, אבל לילדים אוטיזם זה שיליה וחבל טבור. אני מאמין שהאקזוזומים מהמקורות האלה. תפי, חגי את השם שלהם, אני אסתכל. מה? תפי את השם שלהם, אני אסתכל. בסדר. אוקיי, יש עוד שאלות בקהל? אני רואה את האינטרנט. כן, האיכות השיחה לא הייתה הכי... טובה היום. אז בואו נעצור פה. היה מעניין, אני בעיקר מתעניין עכשיו במחקר של Stem Cell Medicine, חברה ישראלית שקנתה את המחקר שאתה היית שותף בו, לנסות לראות אם זה משהו שאנחנו יכולים לעזור לקדם. נראה איפה התפקיד שלנו בנושא הזה. אז דוקטור ניסים פרץ, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. ביי. תודה רבה.